Parashat Aharemot, Perek Tet Zain. וידבר אדוני אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני אדוני וימותו. ויאמר אדוני אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת אל פני הכפורת אשר על אהרון, ולא ימות, כי בענן אראה על הכפורת. בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר לחטאת ואיל לעולה, כתונת בת קודש ילבש, ומכנסי בד יהיו על בשרו, ובאבנת בד יחגור, ובמצנפת בד יצנוף, בגדי קודש הם, ורחץ במים את בשרו ולבשם. ומאת עדת בני ישראל ייקח שני שעירי עזים לחטאת, ואיל אחד לעולה, ויקריב אהרון את פר החטאת אשר לו, וכיפר בעדו ובעד ביתו, ולקח את שני השעירים, והעמיד אותם לפני אדוני פתח אוהל מועד, ונתן אהרון על שני השעירים גורלות, גורל אחד לאדוני וגורל אחד לעזאזל. ויקריב אהרון את השעיר אשר עלה עליו הגורל לאדוני, ועשהו חטאת. והשעיר אשר עלה עליו הגורל לעזאזל יועמד חי לפני אדוני לכפר עליו, לשלח אותו לעזאזל המדברה. והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו, וכיפר בעדו ובעד ביתו, ושחט את פר החטאת אשר לו, ולקח מלוא המחתה גחלי אש מעל המזבח מלפני אדוני, ומלוא חופניו כתורת סמים דקה, והביא מבית לפרוכת, ונתן את הכתורת על האש לפני אדוני, וכיסה ענן הכתורת את הכפורת אשר על העדות, ולא ימות. ולקח מדם הפר והיזה באצבעו על פני הכפורת קדמה, ולפני הכפורת יזה שבע פעמים מן הדם באצבעו, ושחט את שעיר החטאת אשר לעם, והביא את דמו אל מבית לפרוכת, ועשה את דמו כאשר עשה לדם הפר, והיזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת. וכיפר על הקודש מטומאות בני ישראל ומפשעיהם לכל חטאותם, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאותם. וכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לכפר בקודש עד צאתו, וכיפר בעדו ובעד ביתו ובעד כל קהל ישראל. ויצא אל המזבח אשר לפני אדוני וכיפר עליו, ולקח מדם הפר ומדם השעיר, ונתן על קרנות המזבח סביב, והיזה עליו מן הדם באצבעו שבע פעמים, וטהרו וקדשו מטומאות בני ישראל, וכילה מכפר את הקודש ואת אוהל מועד ואת המזבח, והקריב את השעיר החי. ושמח אהרון את שתי ידיו על ראש השעיר החי, והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל ואת כל פשעיהם לכל חטאותם, ונתן אותם על ראש השעיר, ושילח ביד איש עיתי המדברה, ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה, ושילח את השעיר במדבר. ובא אהרון אל אוהל מועד, ופשט את בגדי הבד אשר לבש בבואו אל הקודש, והניחם שם, ורחץ את בשרו במים במקום קדוש, ולבש את בגדיו, ויצא ועשה את עולתו ואת עולת העם, וכיפר בעדו ובעד העם. ואת חלב החטאת יקטיר המזבחה, והמשלח את השעיר לעזאזל יכבס בגדיו, ורחץ את בשרו במים, ואחריכן יבוא אל המחנה. ואת פר החטאת ואת שעיר החטאת אשר הובא את דמם לכפר בקודש יוציא אל מחוץ למחנה, ושרפו באש את עורותם ואת בשרם ואת פרשם. והשורף אותם יכבס בגדיו, ורחץ את בשרו במים, ואחריכן יבוא אל המחנה.
והייתה לכם לחוקת עולם. בחודש השביעי ועשור לחודש, תענו את נפשותיכם, וכל מלאכה לא תעשו, האזרח והגר הגר בתוככם. כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני אדוני תטהרו. שבת שבתון היא לכם, ועיניתם את נפשותיכם חוקת עולם. וכיפר הכהן אשר ימשח אותו, ואשר ימלא את ידו לכהן תחת אביו, ולבש את בגדי הבד, בגדי הקודש, וכיפר את מקדש הקודש, ואת אוהל מועד, ואת המזבח יכפר, ועל הכהנים ועל כל העם הקהל יכפר. והייתה זאת לכם לחוקת עולם, לכפר על בני ישראל מכל חטאותם, אחת בשנה, ויעש כאשר ציווה אדוני את משה.